שלום, שמי ליאור, ואנחנו הולכים היום ללמוד שיטה להכפלת מספרים דו-ספרתיים. כמובן שאפשר לעשות את זה גם עם 3 ספרות ו4 ספרות, אבל אנחנו נלמד היום על הדו-ספרתי כי זה קל להראות את זה בדוגמה. אז בואו ניקח איזשהו תרגיל, נתחיל עם תרגיל פשוט. התרגיל שאנחנו נתחיל איתו יהיה 12 כפול 32. כן, אז אנחנו רוצים לחשב כמה זה 12 כפול 32. איך אנחנו עושים את זה? פשוט מאוד, בעזרת קווים אלכסוניים. את ה-12 אנחנו נעשה 1 ו-2. נדאג שיהיה הפרדה ביניהם כדי שיהיה לנו קל לראות. ואת ה-32 אנחנו נעשה קווים באלכסון בכיוון ההפוך. קודם כל את ה-30. ועכשיו את ה-2. כן, זה כל מה שאנחנו עושים. כעת, אנחנו נעבור לצבע האדום, שיהיה לנו קל. כעת, מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים סיכום של נקודות. איך אנחנו עושים סיכום של נקודות? אנחנו לוקחים את הקיצוניים ונעקיף אותם בעיגול. את אלה, ואת אלה, ואת המרכז כרגע נשאיר פנוי. וכעת נספור כמה נקודות יש לנו. בסך הכל יש לנו כאן 1, 2, 3 נקודות. אנחנו נרשום כאן למטה 3. נספור כמה נקודות יש לנו כאן. 1, 2, 3, 4 נקודות. אנחנו נרשום 4 כאן. וכעת נספור כמה יש לנו באמצע שלא הקפנו בעיגול. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. סך הכל 384. בואו ניקח מחשבון ונבדוק. התרגיל שלנו זה 12 כפול 32 שווה 384. בדיוק התוצאה שקיבלנו. אנחנו למעשה סופרים את ההצטלבויות. אז זה תרגיל אחד שעשינו. בואו נתקדם לתרגיל קצת יותר קשה. לא הרבה, אבל קצת יותר קשה. תרגיל הפעם שאנחנו עושים הוא תרגיל 31 כפול 25. כנ"ל, השיטה היא בדיוק אותה שיטה. 1, 2, 3 ו1. קו בודד. עכשיו אנחנו עושים את ה-25. אז קודם כל נעשה את ה-20. 2 קווים. 1, 2 ו5 קווים. 1, 2, 3, נעריך טיפה. 4, אין לנו מקום, נעשה את זה כאן. זהו, 325, סך הכל זו השבלונה שקיבלנו, וכנ"ל אנחנו מקיפים בעיגול את הקיצוניים מימין ומשמאל. אנחנו נספור אותם ונשאיר כרגע באמצע את הפנויים, נספור אותם תכף. אז נתחיל מצד שמאל, כמו תרגיל הקודם. 1, 2, 3, 4, 5, 6. נרשום כאן 6. וניקח את הימניים. 1, 2, 3, 4, 5. ונרשום כאן 5. כעת בואו נספור את ההצטלבויות, את הנקודות שיש לנו במרכז. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. סך הכל יש לנו 17 נקודות.
כעת מה אנחנו עושים? החמש הוא יחיד, הוא נשאר כמו שהוא, כאן יש לנו 17. זה אומר שאנחנו מעבירים את העשרות לכאן, זה אומר שנשאר למעשה עם, כאן נשאר עם 5, כאן נשאר עם 7, וכאן נקבל 6 ועוד 1, סך הכל 7. התוצאה היא 7, 7, רגע, התוצאה היא 7, 7, 5. בואו נבדוק שזו אכן התוצאה. 31 כפול 25 שווה 7, 7, 5. אז מה שוב, נחזור לתרגיל עוד פעם, 6 נקודות, 17 נקודות ו5 נקודות, כיוון שזה יחיד זה נשאר 5, כאן ה-17, העשרות עוברות לכאן, אז נשארנו כאן עם 7, וכאן עשינו 6 ועוד 1 זה 7, בסך הכל 775. בואו נעשה תרגיל שלישי. התרגיל השלישי שנעשה יהיה כבר תרגיל מסובך יותר, זה יהיה תרגיל של 63 כפול 45. הכל אותו רעיון, אבל ניקח קצת מספרים גבוהים יותר כדי שנבין את הפואנטה. אז כנ"ל, בואו נתחיל לצייר 6 קווים. 1, 2, 3, 4, 5, כן, 6 קווים ו3. 1, 2, 3. וכעת 40. 4 קווים. 1, 2, 3, 4. תסלחו לי מראש שהקווים לא ישרים. וכעת 5 קווים. 1, 2, 3, 4, 5. אוקיי, אז זה למעשה המטריצה שקיבלנו. ושוב, נקיף ועיגול את הצד הימני, ונקיף ועיגול את הצד השמאלי. ובואו נתחיל לספור. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. סך הכל יש לנו כאן 24. נספור בצד הזה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. כאן יש לנו סך הכל 15. ובאמצע, שכאן הספירה יותר ארוכה קצת, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. סך הכל 42. אז זה מה שקיבלנו. כעת אנחנו צריכים להתחיל להעביר. רק מה שכן, כדי להעביר אנחנו מעבירים קודם כל את זה לכאן. זה יהיה העברה הראשונה, וזו תהיה העברה השנייה. אז מה שאומר שכאן אנחנו מעבירים את ה-4, ניקח את האדום, שאין לנו ברור, אנחנו עושים כאן פלוס 4, וקיבלנו 28. 28. מה שנשארנו כאן זה עם
השתיים, נעשה את ה4, ויתרנו עליו, העברנו אותו, נשארנו כאן עם 2. כעת, מה שיש לנו כאן, זה 5. זה 15. אנחנו ניקח את ה1 ונעביר אותו לכאן. פלוס 1, ונקבל 3. אז ה1 הזה ויתרנו, ואז נשארנו כאן עם 5. כך שהתוצאה תהיה, למעשה, 2, נכתוב את זה כאן, שיהיה ברור, 2, 8, 3, 5. בואו נבדוק שזו אכן התוצאה. 63 כפול 45 שווה 2, 8, 3, 5. בדיוק מה שקיבלנו כאן. אז שוב, נראה איך ספרנו את הנקודות. כאן יצא לנו 24, כאן יצא לנו 15, וכאן יצא לנו 42. תחילה העברנו את העשרות של 42 לכאן וקיבלנו 28, נשארנו עם 2 בלבד, והעברנו מתוך ה-15 את ה-1 לכאן, כך שזה גדל ל-3 וזה נשאר 5, סך הכל 2, 8, 3, 5. 2835, זו התוצאה. בואו נעבור לדוגמה רביעית ואחרונה. התרגיל הבא שנעשה זה מה קורה כשיש לנו 0 במספר. למשל, אנחנו נלך על תרגיל 70 כפול 14. כן, אז לצורך כך אנחנו ניקח צבע נוסף, ניקח את הצבע הכתום למשל, ותכף נצייר את זה בדיוק אותו דבר, רק את ה-0 אנחנו נצייר בצבע אחר. אז הנה, בואו נתחיל עם 7 קווים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ואת ה-0 אנחנו נעשה הפעם בצבע כתום. טוב, תבינו למה. הנה. כעת אנחנו נצייר את ה-14. אז כאן כל אחד. ו4. 1, 2, 3, 4. אוקיי. כעת מה שאנחנו נעשה, אנחנו נקיף שוב בעיגול את מה שרלוונטי. ומימין ומשמאל, כשכל מה שמצטלב בצבע הכתום, אנחנו לא נספור אותו. אנחנו כן נסמן אותו, אבל אנחנו לא נספור אותו. כך שכבר כאן, אמנם יש לנו 4 הצטלבויות, אבל אנחנו נרשום כאן 0. כאן, אנחנו כבר יכולים לראות כמה הצטלבויות יש לנו. זה שחור עם שחור, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. ואנחנו נרשום 7. וכאן, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, כשאת זה אנחנו לא סופרים, וזה מצטלב עם כתום, אז נרשום כאן 28. וכנ"ל את ה-2 אנחנו נעביר לכאן, אז יהיה לנו 7 ועוד 2, סך הכל 9, כך שהתוצאה שלנו היא, זה יורד 980. ובואו נעשה את הבדיקה. 70 כפול 14 שווה 980, בדיוק מה שקיבלנו. זהו, זה השיטה, אני מאוד מקווה שהיא עזרה לכם, שיהיה לכם בהצלחה.